בסרטון זה נדגים את הפעולות לרישום תשלום בהמחאה במערכת והדפסת ההמחאה. ניתן להכין תשלום בהמחאה באופן ידני או אוטומטי. נראה קודם את שתי השיטות, ואחר כך נראה את הדפסת ההמחאה במערכת. לקראת הכנת תשלומים, נוכל להיעזר בדוח פירוט חובות פתוחים לספק כדי לעיין בחובות לספקים, או בדוחות שבתפריט גיול חובות פתוחים. תחילה, נדגים רישום ידני של תשלום. ניכנס למסך תשלום בהמחאות. נבחר את הספק לו אנו מעוניינים לשלם. לספק מזדמן, כלומר כזה שמסומנת לו האפשרות שינוי שם במסך ספקים, ניתן לשנות את שם הספק. אם באופן קבוע השם של הנמען לקבלת התשלום שונה משם הספק, למשל במקרה של תשלום לסוכן ביטוח, כאשר הספק הוא בעצם חברת הביטוח והתשלום הוא לסוכן, ניתן להגדיר שם קבוע לחשבון במסך הגדרות כספים לספקים, במסך הבן, כתובת למשלוח המחאות, בעמודה שם. נחזור למסך תשלום בהמחאות. בעמודת תאריך מופיע אוטומטית התאריך הנוכחי וניתן לשנותו. בעמודה מספר תשלום מתמלא מספר זמני לתשלום. נבחר את חשבון הבנק ממנו מתבצע התשלום לספק ונרשום את תאריך הפירעון. בעמודה מספר המחאה נמלא את מספר ההמחאה אך ורק אם מדובר בצ'ק שנרשם בכתב יד ולא יודפס דרך התוכנה. בלשונית סכומים, בעמודה אחוז ניקוי במקור, יתמלא הערך שנקבע לספק במסך הגדרות כספים לספקים. גם העמודה מטבע מתמלאת אוטומטית במטבע שהוגדר לספק. נעבור למסך הבן סימון חשבוניות לתשלום. במסך זה נסמן את החשבוניות שאנו מעוניינים לשלם בהמחאה זו. היתרון של סימון חשבוניות במסך, מעבר להצגה של החשבוניות הפתוחות לספק, ותאריך התשלום שנרשם לחשבונית הוא שהתשלום בעזרת סימון החשבונית גם מבצע התאמה של כרטיס הספק. אם נעבוד במסך בצורה מסודרת, לא נצטרך לבצע התאמות כרטיסים בהמשך. בעמודה לשלם נסמן את החשבוניות בגינם משולמת המחאה זו. בגין חשבוניות עם סימון בבדיקה לא ניתן לסמן תשלום. אם חשבונית מסוימת כבר שולמה חלקית, יופיע בעמודה יתרה לתשלום הסכום הנותר. אחרי סימון החשבוניות, נעבור למסך הבן המקביל, פירוט התשלום. אם בהמחאה זו אנחנו משלמים רק חלק מסכום החשבונית, ניתן לשנות את הסכום. היתרה תישאר פתוחה בחשבון הספק ותיווצר התאמה זמנית לסכום החלקי ששולם. אם התשלום הנוכחי הוא לא בגין חשבוניות פתוחות, נעבור ישר למסך הבן הזה ונרשום ידנית את הסכום והפרטים. כאשר קיים הפרש בין סכום החשבונית המשולם ויתרת החשבונית, נעזר בעמודה חשבון להעברת הפרשים אם נרצה לבטל את שארית החוב לספק עבור חשבונית זו. בלחיצה על F1 נוכל לקרוא עזרה וכן הסבר על אפשרות לביטול אוטומטי של יתרות קטנות. לסגירת התשלום נחזור למסך האב ונריץ בהפעלה ישירה את התוכנית סגירת המחאה. התשלום יקבל כעת מספר סופי ואת מספר תנועת היומן שנרשמה בספרים נוכל לראות בעמודה בשם זה. נדגים כעת הכנה אוטומטית של תשלומים בהעברות בהמחאות. הכנת תשלומים אוטומטית מתבססת על סימון במסך סימון חשבוניות לתשלום. את הסימון ניתן לבצע באופן ידני או בעזרת תוכנית. התוכנית הכנת תשלומים תפתח תשלומים בהמחאות עבור החשבוניות שסומנו. לבסוף, התוכנית סגירת תשלומים בהמחאות תהפוך אותם לסופיים ותרשום אותם בספרים. כעת נפרט. ניכנס למסך סימון חשבוניות לתשלום. נשלוף את החשבוניות אותן נרצה לשלם ונסמן אותן בעמודה להכין תשלום. לחשבוניות המסומנות בבדיקה לא ייפתחו תשלומים.
בעמודה תאריך תשלום יופיע תאריך התשלום של החשבונית בהתאם לתנאי התשלום שהוגדרו לספק או לחשבונית וניתן לשנותו. במסך הבין פיצול תשלום לחשבונית ניתן לרשום מספר תאריכי תשלום כאשר מעוניינים לפתוח יותר מתשלום אחד עבור החשבונית. נרשום את תאריכי התשלום, סכום התשלום ואת הפרטים של כל תשלום. הסכום הכולל של הפיצול צריך להתאים בדיוק לסכום החשבונית. אם יש הפרש, המערכת תציג הודעת שגיאה. לסימון אוטומטי של החשבוניות לתשלום, נריץ את התוכנית סימון חשבונית לתשלום. בקלט נבחר את חשבונות הספקים להם אנחנו מעוניינים לבצע סימון טווח תאריכי ערך וטווח תאריכי חשבוניות ונאשר. תתקבל הודעה על סימון החשבוניות. כעת ניכנס למסך ונראה את החשבוניות שסומנו. אם נרצה להתחיל את התהליך מחדש, נוכל להיעזר בתוכנית מחיקת סימון החשבוניות למחיקת סימון כל החשבוניות שסומנו לתשלום ידנית או אוטומטית. בשלב הבא, להכנת התשלומים לחשבוניות שסומנו, נריץ את התוכנית הכנת תשלומים. בעמודה קוד חשבון הבנק, נבחר את חשבון הבנק ממנו מבצעים את התשלום. נרשום את תאריך התשלום. נסמן את העמודה תשלומים דחויים כדי לפתוח תשלומים עם תאריך פיראון עתידי. בחלון הקלט הבא, נסמן אם אנחנו רוצים לפתוח תשלומים בהמחאות, העברה בנקאית, או לפי הגדרת הספק, כפי שמוגדר במסך הגדרות כספים לספקים. במסך זה, אם לספק מסומנת העמודה תשלום בהעברה בנקאית, ברירת המחדל לתשלום היא העברה בנקאית. אם העמודה ריקה, ברירת המחדל היא תשלום בהמחאות. נחזור לקלט התוכנית. נבחר את המטבע ונאשר. בסיום תתקבל הודעה על כך שנפתחו מספר תשלומים. התשלומים שנפתחו זמניים. אם מתקבלת הודעה על שגיאות, יש להפיק דוח הכנת תשלומים, דוח שגיאות, ולתקן בהתאם. ניכנס למסך תשלום בהמחאות ונראה את התשלומים הזמניים שנפתחו. נלחץ F11 כדי לעבור למצב שאילתה. נרשום את התאריך של היום, ובעמודה מספר תשלום נכתוב T כוכבית. לסגירת התשלומים נריץ את התוכנית סגירת המחאה בהפעלה ישירה מהמסך או מתפריט תשלומים בהמחאות. נראה כעת כיצד מדפיסים את ההמחאות. נציין כי בספריית התיעוד שבמרכז הלקוחות, תחת הנושא כספים, קיים מסמך המפרט את בתי הדפוס המספקים את הדפים המתאימים להדפסת ההמחאות בפורמט של פריוריטי. ניגש למרכז הלקוחות מהתפריט העליון עזרה. לחלופין, אפשר להדפיס את ההמחאות על דף חלק, אך נדרשת לכך מדפסת מיוחדת ודיו מגנטי. כמו כן, לפני תחילת התהליך של הדפסת המחאות, נגדיר במסך קבועי כספים את הערך הקבוע Check Copies שקובע את מספר העותקים בהם תודפס כל המחאה. כדי לקבוע את הפורמט בו תודפס ההמחאה, נפתח את מסך תבניות Word להדפסת המחאות מתפריט הדפסת המחאות. במסך זה מוגדרות מספר תבניות ברירת מחדל המתאימות להמחאות בישראל ובחול. במסך מוגדרים מספר השורות שיפורטו בפירוט ההמחאה ומספר התווים שיוצגו בשורה הראשונה של ההמחאה. עקב שינויים שחלו באופיס, בפריוריטי גרסה 16 ניתן ליצור ולערוך תבניות רק באופיס 2013 או באופיס 2007 או 2010 בהם מודכן תוסף מיוחד לעבודה עם תגי XML. שימו לב כי ישנה תבנית מוגדרת מראש, אשר נעשה בשימוש בגרסאות קודמות של פריוריטי, וממנה יש להתעלם. אם בגרסאות הקודמות של פריוריטי הגדרתם תבניות משלכם, ניתן להמשיך ולהשתמש בהן, אך לא להעתיק או לערוך אותן בפריוריטי גרסה 16. זאת בתנאי שבתחנה מותקן אופיס 2010 ומטה.
אפשר להעתיק את אחת התבניות על ידי הרצה של התוכנית העתקת תבנית בהפעלה ישירה מהמסך. מאפייני התבנית יועדקו לתבנית החדשה שתקבל את השם והתיאור שנקבע לה בתוכנית. אפשר גם פשוט ללחוץ Ctrl Enter כדי לפתוח שורה חדשה ולרשום את המאפיינים ידנית. כדי למחוק את אחת התבניות החדשות שיצרנו, נריץ בהפעלה ישירה את מחיקת תבנית. אחרי ההגדרה של התבנית, נריץ מאותו תפריט את התוכנית הדפסת המחאות לפי תבנית וורד. בקלט התוכנית נבחר בתבנית ברירת המחדל להדפסות בישראל. נסמן את העמודה שנה בפורמט YYYY כדי לקבוע שהשנה תופיע בפורמט זה, וכוכביות לפני הסכום כדי לקבוע שבתיאור המילולי של הסכום כוכביות תופענה לפני התיאור ולא אחריו. אחרי האישור ייפתח מסך המחאות להדפסה. נשלוף את ההמחאות אותן אנו רוצים להדפיס. במסך ניתן לשלוף רק תשלומים בסטטוס סופי שלא רשום להם מספר המחאה ומוגדרים לאותו חשבון בנק. אפשר לנקות המחאות אותן אנחנו לא מעוניינים להדפיס כרגע על ידי לחיצה על F7. נחזור לקלט התוכנית בלחיצה על Escape. בעמודה החל ממספר יופיע אוטומטית המספר הרשום לחשבון זה בעמודה המחאה הבאה להדפסה במסך חשבונות בנק, ונציין מספר המחאות מקסימלי אם אנחנו רוצים להגביל את מספר ההמחאות שיודפסו, למשל אם לא נותרו לנו דפי המחאות להדפסה. נאשר ונבחר את המדפסת להדפסת ההמחאה. בעקבות ההדפסה נרשם להמחאה מספר המחאה במערכת לפי המספר שנבחר בקלט התוכנית. במסך תשלום בהמחאות נשלוף את ההמחאה ונראה שמספר ההמחאה יתמלא. בפעם הראשונה שמדפיסים המחאות מומלץ להדפיס המחאה אחת לניסיון. אם צריך לבצע שינויים בעיצוב ההמחאה בדף, נריץ את התוכנית עיצוב תבנית הדפסת המחאות בוורד. נדגים באמצעות העותק שיצרנו של תבנית המחאות בישראל. התוכנית פותחת דף עם תגיות, אותו נעצב בהתאם לתוצאה הרצויה. כדי לערוך את התגיות, נבחר את הלשונית מפתחים, או אם ההתקנה היא באנגלית Developer, ונלחץ על XML Mapping Pane. נפתח את רשימת הבחירה Custom XML Part, ונבחר את שם המסך Print Checks. בחלונית מופיעים השמות של כל העמודות הרלוונטיות במסך, אותן ניתן להוסיף לתבנית. את התבנית עצמה ניתן לעצב באמצעות כלי העיצוב הרגילים של וורד. חשוב לזכור לשמור את השינויים רק באמצעות הפקודה שמור, ולא שמור בשם, אחרת השינויים לא יירשמו במערכת. הסבר מפורט על עבודה בפריוריטי עם תגיות ניתן למצוא במדריך לממשק משתמש, בפרק העוסק במחולל מסמכי וורד. אם הדפסנו המחאה אחת לניסיון, ואנו מעוניינים להדפיס אותה מחדש לאחר שינוי העיצוב, נפתח את מסך עדכון מספרי המחאות מאותו תפריט, ונשלוף את ההמחאה, ונמחק את מספר ההמחאה שהוקצה לה. כדי לראות מידע מרוכז על תשלומים לספקים, נוכל להיעזר בדוחות שבתפריט דוחות תשלומים בהמחאות, או בתפריט דוחות על תשלומים. נסכם מה ראינו בסרטון זה. רישום תשלום בהמחאה, קישור התשלום לחשבוניות עבורן מבוצע התשלום, סגירת התשלום, הרצת הכנת תשלומים אוטומטית, הדפסת המחאות ממוחשבת. כאן מסתיימת הסקירה של תשלום בהמחאות בפריוריטי. למידע נוסף, ראו אשף תשלום בהמחאות ומדריך לממשק משתמש.